אושר. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. 15 דקות אחרי השעה 9, שלום לכם מאזיני רדיו כל רגע, ערב מצוין לקבליסט יצחק מזרחי. ערב טוב לך ולכולם. מה שלומך ידידי? שבח לאל ותודה לשואל. יפה מאוד. טוב, התקשרו מאזינים, שאלו למה אנחנו לא מתחילים כבר בשעה 9, אבל לפחות אפשר להגיד, אתה יודע, שבשביל ביל קלינטון וברברה סטרייסנד ושמעון פרס אפשר לוותר מדי פעם. ואנחנו גם נאחל הרבה מזל טוב והרבה שנים טובות לכבוד נשיא המדינה. יפה, טוב חברים, אנחנו אבל מדי שבוע כאן בעניינים אחרים, בענייני הקבלה כמובן, ואתם מוזמנים להתקשר אלינו ולשאול שאלות גם בנושא כישופים, גם אם אתם רוצים פתרונות לחלומות שחלמתם ואתם לא יודעים מה פשר אותם החלומות, או בכלל שאלות מכל תחומי החיים שאתם רוצים לקבל עליהן תשובה בראי הקבלה, אתם מוזמנים לעשות זאת. 0467672222 זה מספר הטלפון שלנו, 0467672222. אופיר מור יוסף בהפקה כבר מקבל את שיחות הטלפון שלכם שמגיעות אלינו, ואנחנו נשתדל לענות לכמה שיותר מהשיחות הללו. חוץ מזה יצחק, נדבר היום גם על כמה נושאים אחרים ומעניינים. תן לנו ככה על קצה המזלג. נושא מאוד מאוד מעניין שנרחיב בו מעט, זה נושא המזוזה. כל מה שסובב סביב המזוזה, מהנשיקה שנותנים לה ולמה, ועד מה זה מזוזה פסולה, ואם אפשר בכלל לתקן מזוזות. אז כל מה שקשור למזוזה, עם המזל, עם השמירה, הכל. יפה מאוד, זה יקרה כאן בהמשך. אנחנו כמובן גם כמדי שבוע ניתן לכם איזשהו טיפ קטן, משהו שכל אחד מכם יוכל ליישם. בקיצור, הרבה עניינים יש לנו, ואנחנו כאן ביחד עד השעה 11. אופיר מור יוסף בהפקה כבר אמרנו, לי קוראים חן ביאר, הקבליסט יצחק מזרחי כאן יענה על השאלות שלכם, ואנחנו כבר יכולים לגשת אל המאזין הראשון שממתין על קו הטלפון. שלום מאזינה, שלום לעופרה. ערב טוב. ערב טוב עופרה. ערב טוב כבודו. כן. שאלתך. בקשר לבן שלי, יש לי ילד שלא דיבר איתי הרבה שנים. שיהיה בריא. ולפני כשנתיים בערך אבא שלו נפטר. עליו השלום, אוקיי. והוא חזר, הוא לא היה גר איתי במשך השנתיים האלה, מאז שאבא שלו נפטר, ולפני כמה חודשים כאילו הוא בא אליי והוא השלים איתי, לפני שבועיים הוא חזר לגור איתי. יופי, אוקיי. הילד הזה הוא קצת לא, הוא עובד, אבל בשש שעות עבודה, ואני רוצה לדעת כאילו מה עובר על הילד הזה. תראי, אני אגיד לך משהו. לפי מה שאני רואה כאן, על פי תאריך הלידה, השם שלו ושמך, הילד הזה... אנחנו להוסיף את השם שקוראים לו גם משה. משה, זה שם נוסף? אבל משה זה שם כבוד, זה שם של סבא או מישהו. כן. כן, אז זה שם כבוד, בדרך כלל אנחנו לא מתייחסים. דיברנו על זה באחת התוכנית הקודמות. בדיוק, דיברנו על זה, שם הכבוד הוא לשם כבוד בלבד, לא מעבר לזה. ראשית, הילד הזה אמור להיות עצמאי. אמנם הוא עכשיו צעיר, אבל יש לו את התכונות של ניהול וארגון, והוא יהיה עצמאי. הוא מהסוג של האנשים שלא מסוגל לקבל פקודות, הוא יודע הכל, הוא זה שבסופו של דבר יהיה עצמאי. אני מניח, לפני כמה זמן הוא חזר הביתה? שבועיים בערך, 3 שבועות. אני אציע לך דבר מאוד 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 פשוט, עופרה. תני לו את הזמן, לפחות חודשיים עד 3 חודשים, תנסי לזרום איתו ביחד. בכל זאת הוא חזר אחרי תקופה. אני עושה את כל המאמצים. אני בטוח. אבל בואי תזרמי איתו קצת, תתני לו את הספייס שלו, אל תלחצי, לא שום דבר, תני לו לזרום. הוא לבד ידע להתארגן ולהסתדר, ותאמיני לי, הוא יגיע רחוק, הרבה יותר אפילו ממה שאת חושבת כרגע. אבל רק תני לו את הזמן. הוא כנראה עבר כמה משברים, לא אחד. הוא עבר המון. בדיוק, לפי מה שאני... שרשרת של משברים. תני לו לעבור את זה. עכשיו הוא בא הביתה, הגיע מה שנקרא אל המנוחה והנחלה. את תהיי שם העמוד שיתמוך בו. תני לו מה שנקרא לאחוז בך ולבנות את האמון בחזרה. ותאמיני לי, את עושה את המצווה הכי גדולה לך ולבן שלך. והוא כן ירחיק לכת. אין לך מה לדאוג, ממש אין לך מה לדאוג. תני לו את הזמן, זה רק שבועיים, אתם עדיין לומדים אחד את השני אחרי תקופה כל כך ארוכה של פרידה, ועם צער גדול באמצע. אז בואי, תני לו, איך אומרים, את הספייס כדי באמת לזרום קדימה. אל תלחצי אותו,
הכל יסתדר בעזרת השם. תודה רבה לך. אין על מה, בשורות טובות. תודה שהתקשרת, עופרה. בשורות טובות. תודה. ערב טוב, 0467672222, מספר הטלפון שלנו כאן באולפן. אתם מוזמנים לעלות לשידור ולשאול שאלות את יצחק. מעבר לכך, אתם ככה יכולים גם לקבוע איתו פגישה אישית. את זה ניתן לעשות במספר הטלפון 09-744-2044. כבר עכשיו, אגב, אפשר להתקשר, לא צריך לחכות לסוף השידור. יש מי שיקבל את שיחות הטלפון 09-744-2044. גם יצחק מזרחי, קבלה מעשית בפייסבוק. שלום ליסמין. שלום וברכה. שלום יסמין. שלום. אנחנו כולנו אוזן. כן. שאלתך. הרדיו אצלך פתוח וזה יוצר אצלנו, כן, אני שומע במיקרופונים. כן. בואי תשאלי את השאלה, יסמין. אני ילדת 89. כן, יש לי את הפרטים כבר. בואי תגידי לי במה מדובר. עבודה וזוגיות. עבודה וזוגיות. מה הזוגיות הכי ארוכה שהייתה לך? 5 חודשים. זאת אומרת, לא הגיעה אף פעם לשנה. איך? לשנה לא הגיעה. לא. לא הגיעה. אני לא יודע אם את זוכרת או המאזינים האחרים זוכרים, שאני הסברתי בפעמים הקודמות שזוגיות שלא השלימה שנה, לא נחשב. היא עדיין לא נחשבת לזוגיות, כי עד שנה אנחנו לומדים אחד את השני, אבל הסברתי עוד כמה דברים שאני אחזור עליהם עוד דקה אחת, אבל קודם כל אני אפתח עבורך, בסדר? בסדר. אז בואי תעברי להאזנה, כרגע יצחק פותח את ספר הזוהר. בואי נראה מה זה נראה אומר, מה ואז יצא לך הוא שם. עד לרצון וצריך לבקש בקשה לכל שירי אלוהים ברב חסדך, ענני ישעני, באמת ישועה שהרני מראה לה לבקשך בקשה, ואלה תפילתי לך, בני בכל אשר דרך זו ייחודי ונאמר דרך הסקדים בשל חוד ומעשה, נקרא גאולתי ותפילתי זו אלה אליך ושמחה היא לגאולתך בכל אשר ייתן ילדיך זה, כל אשר ילך ולך יצא לך סביב של חוד ומולך ומסביב סביב ייתן לך סביב של חוד. רצה לייחד בזה הפסוק ייחוד אחד אליו בכל אשר דרך זו ימחה. טוב, בואי אני אשאל אותך שאלה, קודם כל למה יסמין? למה השם הזה? כן. ככה זה אמא שקרא לי. כן, אבל זה על שם משהו, מישהו? לא. לא. אז בואי ככה, נתחיל בזה שקודם כל, הסברתי גם בפעמים הקודמות, מבחינת שמות, בשם שיש בו 2 אותיות קודש, זהות, זה שם שסוגר נושא זוגיות. אז קודם כל... יש לנו שם פעמיים יוד, נכון? נכון. ביסמין יש פעמיים יוד, זה פעמיים עוד קודש. אני כבר שנים חוזר על זה, ובינתיים לא היה מישהו שאמר לי טעית, כי רוב האנשים שיש להם אותיות קודש כפולות בשם, יש להם בשלב כזה או אחר בעיה בתחום של זוגיות. זה נקרא לסגור זוגיות בתוך השם שלך. אז קודם כל, מבחינת השם, אני מציע, חס וחלילה לא לגעת בו, אבל להוסיף שם, את לא חייבת להשתמש בו כמובן, הייתי מציע לך להוסיף שם בלי להתייעץ עם אף אחד. רק את תחליטי, מאחר ושמו של אדם גורלו, אז לא לתת למישהו אחר לבחור, לא לחשב את זה כמספרים, השם נותן מספר כזה או מספר כזה, כי מספרים זה תאריך לידה, ושם זה אותיות. אין קשר בין השתיים, כמו שלא הופכים את תאריך הלידה לאותיות וקוראים מה כתוב, לא משנים את השם למספרים ובודקים איזה מספר זה נותן. כל דבר הוא בפני עצמו. לכן לא ננסות לחפש... כלומר ממש לפי מה שמוצא חן. בדיוק, מה שאוהבים את זה שמים. זה הכל. הולכים למשרד הפנים, מוסיפים את זה, אין צורך לא לברך את זה ולא שום דבר, מאחר והבחירה היא בחירה שלנו, על פי רצונותינו, מה שנקרא, ומרצוננו החופשי. זה א', כדי לסגור את נושא הזוגיות. עכשיו, לגבי נושא הפרנסה, כמה זמן את לא עובדת, או שאת עובדת ואת לא מרוצה? כבר מעל שנה ככה. מעל שנה את לא עובדת? כן. יש לך איזה בעיה, משהו, או שאת לא מצליחה למצוא עבודה וזהו? לא מצליחה למצוא. לא מצליחה למצוא. יש לך איזה קמעות או דברים כאלה בחזקתך? קמעות לא. בתיק יש לך איזה דברי קודש? כן. מה יש לך בתיק? תהילים. למה? את קוראה? לפעמים. בתהילים שיש לך בתיק או בתהילים אחרים?
כי מה שיש לך בתיק זה כאלה קטנים, נכון? כן. נו, אף אחד לא יכול לקרוא עם זה. גם עם זכוכית מגדלת בקושי אפשר. טוב, אז יש סיכוי גם שנכנסתי עם זה לשירותים, נכון? אולי. עם התיק. כן, סביר להניח. תראי, תוציא את דברי הקודש שנמצאים בחזקתך, גם על זה דיברתי בעבר והסברתי. האמת שזה מדהים, זו נקודה שאנחנו חוזרים אליה ממש פעם אחר פעם. כנראה שנחזור על זה כל פעם, כי אנשים... זה טעות נפוצה. בדיוק, זו טעות מאוד נפוצה. אני מציע שתוציא את דברי הקודש מחזקתך, וברגע כי מה שאני קראתי בעצם בזוהר, זה שאת חוסמת את עצמך. זה לא משהו שבא מבחוץ, זה לא עין הרע, או עשו לך כישופים או דברים כאלה. כי גם אם עשו, לא משפיע עליך כלום. את זו שסוגרת את עצמך. אז אני מניח שאם יש לך במיטה איזה שבר של כוס של חתן, או איזה קמע, או איזה דברי קודש, להוציא את זה משם, להוציא מהתיק את הדברים האלה, כי אנחנו מטמאים אותם, וכשאנחנו מסתובבים עם דברים שהם פסולים, הם גורמים לנו לעכבות. אז אם תוציא את הדברים האלה, אני מניח שתוך חודש תתקשרי אפילו להגיד, יצחק, תודה, יש לי בן זוג ואני גם עובדת. תודה רבה, יסמין. תודה רבה. שלום לך, ערב טוב. שלום לעידן. שלום. מה שלומך, עידן? בסדר גמור. ושאלתך ליצחק. בקשר לפרנסה, אני לא עובד כבר תקופה, ואני מרגיש ששום דבר לא הולך לי. יש לך מקצוע, עידן? לא. אין לך מקצוע, ומה עשית עד עכשיו? עבדתי בכל מיני עבודות מזמנות. הבנתי. בוא תלך על שנייה. אז יפה, עידן, יצחק פותח גם עבורך את ספר הזוהר, אז בוא רגע אחד נאזין ביחד. רבי יוסי ואמר אלה, שירים לך שלום, השיר זה השערות המחושר נבנה, ולהתאים שלום דבר שנשלבו מעלה במטה. שלמות אחד אף על פי שחברים חולקים זה בזה, ונאמר דרך זה גבים שלא קודם מעשה לך, אלא דרך הלבנה המתמלה בשלמותה, ובית המתמלה שנבנה מעלה וכל אשר נבנה דרך זה גבים שלא קודם מעשה. שמחה לבנה הקדוש ברוך הוא, והוא מיום שנברא העולם כאותו היום, משכן הוא לך לרדת, ומדבר כל אשר לך, יום הערב שלך זה גבים שלא קודם מעשה. משכן מיכה וכל אשר עמו, וזהו לך לנער מטטרון ולא יותר אלא בית השון ולא בכל אשר דה. יש לך איזה משהו שהוא בריאותי? בריאותי לא. אין לך חלילה בעיה בריאותית? לא. הבנתי. אתה יודע, בריאותית זה בריאות הגוף והנפש כמו שאומרים. אוקיי. אוקיי. כי אני לא מודד בכל אשר מהירים לך. למה אתה לא הולך ללמוד מקצוע? אתה יודע שאתה בחור, לפי השם שלך ולפי התאריך לידה שלך, אתה אמור להיות אדם בר מזל מאוד גדול, כי אתה בחורצ'יק מאוד חכם. אוקיי. ולמה אתה לא עושה עם זה שום דבר? אני עושה, אבל כל פעם זה נופל באיזושהי צורה. שזה אומר, מה אתה עושה? או שנמאסתי מהלימודים, או שאני מפסיק ללמוד דברים כאלה. זאת אומרת, יש לך דברים שעוצרים אותך בעצם. כן. מה שנקרא, חוסמים אותך מלהגיע ליעדים. נכון. הבנתי. תשמע, יש דבר שנקרא קמע בינה ודעת. אתה יודע מה זה בינה ודעת? בינה חוכמה. יפה, בינה ודעת זה חוכמה ולצבור את הידע גם, ולא רק את החוכמה. וזה משהו שהוא גורם לקדם אותך קדימה, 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 בהחלטות שאתה רוצה. כי הרבה פעמים, זה אתה לא היחיד, כן? הרבה אנשים מתחילים את הלימודים והם מפסיקים באמצע. אז יש משהו שהוא באתר שלי, נדמה לי אתה יכול לגשת לשם, להוריד את זה לבד. האתר נקרא קבלה מעשית בעם, אתה יכול להיכנס, יש מדור שנקרא קמעות וסגולות, אני שם נותן הרבה מאוד דוגמאות וגם איך לעשות את הדברים לבד. והסברתי בעבר גם שהאדם יכול לעשות לעצמו, לא לאחרים. לעצמו הוא יכול לעשות כל דבר שהוא בגדר קמע או סגולה. אבל אם הוא עושה את זה לעצמו רק, אז זה בסדר. אין לזה, זה מה שנקרא כשר למהדרין. אז אני מציע שתעשה לך דבר כזה, ותמשיך לצעוד קדימה, כי פרנסה, יש שם משהו שהוא ממש לפרנסה ספציפי. כנס, תכין לך את זה, כי משהו עוצר אותך. ומאחר ואני לא עושה כאן פתיחה ממש מלאה, אלא חלקית, אז אני יכול לומר לך שזה משהו שנמצא בבית שלך שעוצר אותך. זה דבר שהוא בביתך. אולי אתה תדע מה זה, אני לא יודע. אבל אני יכול להציע לך לעשות את זה, כדי באמת להתקדם קדימה. לפתוח את הדלת של הפרנסה שלך.
אוקיי. תודה רבה עידן, שיהיה בהצלחה. תודה, בהצלחה. יצחק, אני רוצה לשאול אותך, אמנם התכוונו לדבר על דבר אחר, אבל בעקבות השיחה הזאת עם עידן, אני מוכרח לשאול אותך, קצת לבקש אפילו שתרחיב בעניין הזה, כלומר, אדם שמכין קמע לעצמו, תסביר בדיוק איך זה עובד. כמו שאמרתי, קמע זה משהו שכותבים על קלף, יש לזה באמת הלכות ודינים לא פשוטים. לכן, מי שכותב קמעות יודע את המקצוע שלו, אבל אדם שרוצה להכין לעצמו, ממש, יכול להכין או קמע או סגולה או כל דבר על כל חומר. ואני מדגיש על כל חומר. זה יכול להיות אבן, יש אבנים כאלה, אתה יודע, קריסטלים, ועד תן, אתה יכול לתת לי ככה דוגמה, איך עושים דוגמה לקמע כזה שאני יכול להכין לעצמי? אדם יכול לקחת דף נייר לבן, ולכתוב עליו, תצלח דרכי בכל מעשה, תצלח זוגיותי עם כל אחת שאבחר בה, יכתוב את כל מה שעל ליבו, כמו שפעם שאל אותי מישהו, אני רוצה לרדת להתפלל בבית הכנסת, אני לא יודע איך מתפללים. אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה נכנס לבית הכנסת, עמוד מול ארון התורה, ותגיד את כל מה שיש לך על הלב. תבקש מהקדוש ברוך הוא הכל. זה לא משנה, בשפה שלך. אתה לא צריך להגיד את זה בשפה של תפילה. אתה אומר את זה כי זה אתה. לא מישהו צריך לבקש עבורך. אותו דבר הקמע. האדם יכול לכתוב על כל דבר את הרצונות שלו, את המאוויים שלו, ולקפל את זה. אני מכיר כאלה זוגות שאני מציע להם לפעמים, קחי את או אתה, לא משנה, תכתבי את כל מה שאת רוצה מבעלך על נייר, קפלי את זה, שימי אצלך. עם קצת אמונה, את לא תאמיני איך שהדברים משתנים. הבן זוג או הבת זוג משתנים מקצה לקצה לפעמים. אלה דברים שאם אין לנו ממש חסימות כמו כישופים או עין קשה או דברים כאלה, זה עובד. אדם שמכין לעצמו לא צריך לפנות לאף אחד. ממש לאף אחד. כלומר, אתה אומר, אם אין איזושהי בעיה מסוימת, גם הקמע הזה עושה את העבודה. כמובן, במידה וזה דברים מורכבים יותר, אז צריך מאוד מקצועיות, אני אומר במרכאות. בדיוק, שיש לא עלינו דברים שזה נקרא התערבות חיצונית. זאת אומרת, זה לא משהו שאתה יצרת לעצמך, אלא מישהו מבחוץ כפה עליך, או כישוף, או טומאה, או דברים כאלה, אז אתה צריך באמת בעל מקצוע, מה שנקרא רופא, כדי לטפל במחלה. הבנתי. אוקיי, יפה, מעניין מאוד הדברים האלה. נפנה אתכם לעמוד האינטרנט, יצחק מזרחי, קבלה מעשית, גם באינטרנט, גם בפייסבוק, כמובן, ומספר הטלפון של יצחק, 0974420444, מספר הטלפון שלנו, אם אתם רוצים לעלות לשידור, 0467672222, ואנחנו אומרים שלום למאזינה רויטל רחל. שלום. וברכה, ערב טוב. ערב טוב. תעשי לנו קודם כל סדר, מה זה אומר רויטל רחל? רויטל זה השם, רחל זה סבתא. הבנתי. לא. אז מי רחל? המשוררת? לא, רחל זה... כאילו אמא שלי הביאה כמה בנות, אז אמרו לה תקראי לבת שלך הרביעית רחל, ככה שיעצרו הבנות ויבואו בנים. ואז בא בן. מה אתה אומר? זה עבד, הגיע בן? לא, אחר כך לא באו עוד 3 בנות, ואחר כך באו בנים. תשמעי, את יודעת, כשמנסים, בסוף זה בא, אין מה לעשות. לא אמרו מתי, אמרו שאחרי רחל יבוא הבן, לא אמרו מתי. אז זה רק מראה, זה אמונה תפלה, אבל זה בסדר. זה בסדר, זה אמונה תפלה, וזה חלק מהרפרטואר שלי, כשאני לא יודע אם המאזינים יודעים ששבוע שעבר אני לא הייתי כאן, היינו בלקט, נכון, היינו בלקט, כי אני... היית באוניברסיטת באר שבע, אגב. בדיוק, אני מרצה באוניברסיטה, וזה היה לי, מה שנקרא, קבעו לי מראש את זה לפני הרבה זמן, אז ככה שנאלצתי להיות מרצה באוניברסיטה, אני מרצה שמה, ואני מדבר על אמונות תפלות גם, וזה חלק מהאמונות התפלות. כאילו, אם תקראי ככה, יצא ככה. נכון. אז בסדר, מותר. מעניין זה מה כשזה לא הצליח, מה הרב הזה שיעץ לה אמר? אמר לה הכל משמיים. הכל משמיים. נו, ככה תמיד אומרים, שזה לא מצליח. טוב, אז אחרי שלמדנו על שמך ועל בני המשפחה, כן, נגיע לשאלה. אז איך לקרוא לך, רחל? לא, רויטל. רויטל. ושאלתך, רויטל. שאלתי זה פרנסה, אני חצי שנה כבר מובטלת. השם ישמור, עד כדי כך? ואני עבדתי באיזה מקום 12 שנה, ופוטרתי בגלל שהמחלקה נסגרה. מה המקצוע שלך, אם מותר לשאול? מזכירה. הבנתי. פקידות. עכשיו, האמת היא שאני גם מבולבלת מבחינת עבודה. אני לא יודעת בדיוק לאיזה כיוון אני אמורה ללכת.
אני לא החלטית במה כן, שאני רוצה לעשות. אני רואה, אני שומע בקולך גם. כן. בואי נעשה איזו פתיחה קצרה ונראה אם משהו חלילה עוצר אותה, כי אם לא, אז אני מניח שגמרת את הקצבה שהמדינה משלמת, נכון. ועכשיו תתחיל לי לחפש עבודה באמת. נכון, האמת היא שאני מחפשת, אבל... אבל כל זמן שהיה קצבה זה לא לחוץ. לא, אתה יודע, יש גם כל מיני מקומות שהכל תפור מראש, כמו מכרזים כן, אני יודע. לצערי אני יודע. רויטל, בואי תעברי להאזנה, אנחנו פותחים את פתחתי לך ספר הזוהר. בפרק תרומה, בואי נראה מה זה אומר. מי ממך כיוון שמתנהל אין לך מקוד שלך זה. זכאים חלקנו בדרך זוהי אלף בברכת המזון, ואמר אלא כתוב לך ואומר אכלת לפני הקדוש ברוך הוא. כתוב מה הוא? אומר שמחתך על הקדוש ברוך הוא אלה לך וכל שנעשה לך וכל אשר דינים אלה בארץ הקודש נמנע וכל אשר רוצה חלקים וכל אשר מתקיימים אלא לך ומתקיימים. מי יכול לאכול לפני אדוני ולשמחו לפני אדוני אלא לך וכל אשר נעשה בקורות שלו. יושב בן האדם על שולחנו לאכול, מברך על הלחם המוציא. מה הוא? מטעם כל אשר מוציא אלא נאמר הוא בורא בין השמיים לעמד דרך הזה והם שלחונו לחסן להם. את יודעת מה זה אומר? את שמעת פחות או יותר מה אמרתי? דיברתי על אוכל, אוכל זה פרנסה. כן. יפה. זה בדף תף יוד. אוקיי. אני חושב שאם תתני תרומה לאדם, אבל ישירות לאדם, לא לאגודה ולא לשום דבר, כלום. ממש לאדם שזקוק, תיפתח לך דלת של הפרנסה, ולא יחסר הלחם בשולחנך. אני חושב שיפתח לך מהר, גם הבלבול הזה ייעלם לך, וגם את תמצאי עבודה מהר. תני למישהו שזקוק באופן ישיר, לא דרך, לא בקופה לתרום, לא לתת לאיזה רב או בית הכנסת או משהו כזה. ישיר לאותו אדם שצריך, ופתחת את שערייך ובא האוכל לשולחנך ולא יחסר הוא מן המתקיים. זאת אומרת, דלתך תיפתח, תאמיני לי, בגדול אפילו, לפי מה שאני קורא כאן. יפה. בסדר? חדשות טובות. דרך אגב, יש לך שם עם השגחה העליונה. סתם לידיעתך, כן. עוד, אפשר לשאול עוד משהו? בקצרה ממש. אני רוצה אבל לגבי הבת שלי, עלית. לא, בגלל שאין לנו את הנתונים, וזה כבר עניין יותר מורכב, אז בהזדמנות אחרת. אוקיי, תודה רבה. גם לך, ערב נפלא. כל טוב, תודה. שלום רויטל, פרסומות. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. קבלה המעשית, כאן ברדיו כל רגע. לפני שנפנה למאזינה, יצחק, נזכיר את מספר הטלפון שלך לקביעת פגישות אישיות. כבר עכשיו אפשר להתקשר, לא צריך לחכות עד לסוף התוכנית. 09-744-2044 09-744-2044. גם יצחק מזרחי, קבלה מעשית בפייסבוק. שלום למאזינה שלנו, אביה אווה. ערב טוב. ערב טוב. הוא חזק בשמות הכפולים היום, יצחק. כן. כן, שאלתך, גברתי. אני שרציתי לדעת לגבי פרנסה ולגבי בית שאני גרה בו, שקיבלתי אותו מחמי וחמותי, זכרונו לברכה. למה שלום, כן. חמותי נפטרה בבית. אוקיי. ואומנם עשינו חנוכת בית, הבאתי אנשים מהכולל, עשו לי ברכות בבית וכל מה שצריך, כל עוד ארוחה. אוקיי. אבל אני מרגישה שהכל חסום שם. טיהור עשית בבית? איך? טיהור עשית? טיהור, עשיתי מה שקונים בקברות צדיקים, כמו קטורת כזה שעושים. כן, עשתה לי השכנה בבית. טוב, על זה דיברתי בעבר גם כן, על מה שקונים בקברות צדיקים, אבל... אוקיי, אז מה צריך לעשות? אני אעשה. אוקיי, בואי, קודם כל, אני מעדיף לפתוח ולראות אם חלילה וחס לא משהו אחר חוסם את ה... ורק הטיהור של הבית. פרנסה, כמה זמן את ללא פרנסה? לא שאני לא בפרנסה, אני עובדת ברוך השם, אני ובעלי עובדים, אבל הפרנסה שלנו מאוד מאוד נמוכה. אני עובדת בשני עבודות. הבנתי, ובעלך שיהיה בריא עובד גם כן? בעלי עובד במפעל, אני עובדת בבוקר סייעת לילד נכה, ובערב אני עובדת במקווה, אני בלנית. ועדיין לא מספיק הפרנסה? לא, אנחנו 5 נפשות, זה לא, בקושי מגיעים ל8,000. שתהיו בריאים. תודה. טוב, אז בואי נראה מה זה אומר.
אנחנו פותחים עכשיו, יצחק פותח את ספר האזור, בסדר? בעזרת השם, בשורות טובות. אמן. בונה כאשר מתעורר בין האדם הווה וכל שמתעורר בימים וכל שמתעורר בשלוש גוונים אלה. כמו שאתה אומר, חושר לבבך וכל נפשך וכל מאודיך. הרי שלוש גוונים אלה לך בכל אשר דרך זוהי בהם וכל החצבים שלך ומעשים לך נפשך וכל דרכך וכל אשר ניתן לצריך אל הלב הזה ואומר אלו דרך החצבים שלך ומעשים כל אשר פושט ידו וכל אשר דן מן הפסול הזה. תגידי, יש לך איזה קמע בחזקתך? יש לי קמע שהכין לי פעם הרב ממו בבית, כן. אוקיי, אז אני מציע לפתוח את זה. כן. זה סגור? זה סגור כמו קלף עגול כזה במסגרת זכוכית. לא הבנתי, קלף עגול במסגרת... כן, קלף עגול במסגרת מרובעת כזאת גדולה עם זכוכית. אוקיי, זה כמו קלף, זה לא קלף. אוקיי, אני רואה את זה כקלף, אני לא יודעת. לא, אני יודע, אני מכיר. יש שם תמונה שלו? לא. מה כתוב שם בזה? תנסי... כתוב, לא, אני לא בבית, אני בעבודה, ואני זוכרת שכתוב על זה לכל הישועות. כתוב על זה. הבנתי. אני מציע שתבדקי את זה. אוקיי. יש לך עוד משהו עליך בחזקתך? עליי... או לבעלך? ויש לי איזה קמע קטן שקיבלתי מהציון של הצדיק, רבי מאיר בעל הנס. תשמעי, אני אציע לך משהו, אני לא יודעת אם שמעת את הדברים הקודמים שדיברתי. לא, לא שמעתי. אוקיי, אז רבי מאיר, כמו שאת יודעת, כבר מזמן לא כותב קמעות. אוקיי, נכון. אז מה שנותנים שם זה לא קמע. אוקיי. זה בכלל משהו אחר, כי קמע זה דבר שנכתב על שמך, תאריך לידתך ושם אמך. ואני מבין שהדת לא זרה לך, ואת בתוכה עמוק. יפה, אוקיי, גם לפי צורת דיבור שלך. אז את מה שנמצא, יש סיכוי שנכנסתי מהתהילים לשירותים? יכול להיות שכן, כשהייתי בעבודה, כן. הרי אין לנו מזוזה בשירותים אפילו. כן, אז להוציא את זה מהתיק? כמובן, להוציא את זה. אין שום בעיה, לגנוז? את יכולה לגנוז גם את מה שקיבלת מרבי מאיר. אוקיי. ואת מה שקיבלת מממו תבדקי אם זה נייר או קלף באמת. כי אם זה נייר סתם, זה כתוב או מודפס? לא, זה כתב יד שלו, הוא כותב ספרי תורה, הוא כותב את זה מכתב יד שלו. אז תבדקי אם זה קלף או נייר, בסדר? אני אקח את זה אליו לבדיקה שוב פעם. אוקיי, את יודעת איך בודקים? אני זוכר פעמים קודמות לנסות לקרוא. את יודעת איך בודקים אם זה קלף או נייר? לא, בעלי בטח יודע. אז בדיוק, את תנסי לקרוא את זה. אם זה נקרא זה נייר. קלף את לא יכולה לקרוא. גם גדול ובריון לא יכול לקרוא קלף. בסדר. אז זה ייתן לך את האינדיקציה. אוקיי? אז זה שתי דברים ראשוניים. עכשיו נמשיך הלאה. ולא נדע לך, אלא כתוב לך מהשיב וימינו, ונותן דרך הזה כדמים שלו חודום, עשה לך דרך זוהי אשר כל אשר ניתן דרך הזה כדמים שלו חודום, אהבת אדוני אלוהיך וכל אשר אחת לך דרך הזיבים שלו חודום אלוהיך, כל נפשך ושלוש אלה דרכים אלה בהם, שיננת בהם כל אשר לבניך דרך כדמים שלו חודום, עשה לך אלה דרך הזה ולכתך ותרטיבים שלו חודום, עשה אשר בהם. תראי, כאן הוא נותן רמז למזוזה פסולה בבית. אוקיי. ולכתך בדרך שמונה לך אלא בביתך בשבתך. תשמעי, מתי בדקתם מזוזות פעם אחרונה? לפני 4 חודשים, 5 חודשים, פלוס מינוס. אז אני מציע שכדאי שתבדקי אם אחד המזוזות לא הפוכה. אין בעיה. גם זה כדאי לפתוח ולסגור, את יודעת. כן, בעלי עושה את זה. אני בטוח שאין בעיה עם זה. זה רומז כאן שאחד מהמזוזות כנראה או הפוכה או פסולה. אז אני לא יודע איך להגיד לך, אבל אם הוא פותח הוא יראה לבד. בסדר. והקשרתם לראות על ידי חציפים שלך אותו מעשה לך ותותפות בין עיניך אשר יהיו לדתיים שלך אותם בביתך שעריך לך ב13 ילדי חציפים. תשמעי, אני מציע גם שתבדקי, שבעליך יבדוק את התפילים שיש לו. כן. תפילים? כן, אתם, תראי, לפי מה שנפתח פה, יש לכם דברים פסולים, והרבה. אוקיי. אז כדאי לבדוק את זה. גם שלו וגם של הילד לבדוק. כנראה, תבדקי את התפילים, תבדקו את המזוזות, אבל תבדקו אם אין לכם דברי קודש פסולים שנמצאים בחזקתכם, שנכנסתם איתם לשירותים או דברים כאלה גם כן. אני אבדוק אצל הילדים שלי גם. תבדקי אם אין להם מתחת למיטה משהו גם כן, מתחת למזרון, שאת יודעת, אנחנו בדרך כלל... לא, זה בטוח אין לי. יופי, אז אני שמח גם לשמוע. אז תבדקי... רק בתיק כן, תהילים של רזיאל המלאך או... הקמזה שקיבלתי מהרבי, אז אני אגנוב את זה. בוא, אני אגיד לך משהו, בדיוק, לגנוב. מה שאנחנו לא קוראים, לא משתמשים, אין צורך שנחזיק. אין צורך. מחזיקים רק את מה שמשתמשים בו. גם אם יש תיקון כללי וכל זה במקרה בתיק. אם את לא יושבת, לא שמים בתיק, את רוצה לקרוא תיקון, הרי כתוב בתורה קבע לך עיתים. אבל לקחתי את זה איתי לעבודה ואני קוראת בעבודה. אבל מה זה קבע לך עיתים? אז תשאירי את זה בעבודה ותקראי שם, אל תקראי את זה בתיק. טוב. למה לקחת בתיק? את נכנסת עם זה לשירותים, והרי הדבר הוא קדוש, ואין להיכנס אליו במקום טמא.
כן, אוקיי. אז בואי תנקי את כל הדברים האלה, ואני בטוח, סמוך ובטוח שהקדוש ברוך הוא יפתח שעריכם לפרנסה טובה. ולגבי טיהור של הבית, יש דבר שנקרא מסקוטה זהב. אני לא יודע אם שמעת על זה. מסקוטה, כן, שזה כמו גרעינים שחורים כאלה? לא, על ההיסטור. זה מסקוטה שחורה, זה בשביל לזיק. לא, יש מסקוטה דומה לזה, אבל גרגירים בצבע זהב. איך קוראים לה? מסקוטה זהב? מסקוטה זהב, כן, תרשה. איפה אני קונה את זה? בחנות של... לא, את לא קונה, זה רק מי שמביא. זה מי שמביא את זה. רגע, יוני, רגע. יש לך אינטרנט? כן. יופי, תכתבי מסקוטה זהב, ואת תמצאי את זה ותדעי איך להגיע לזה. זה הדבר שיכול לספוח אליו את כל האנרגיות השליליות בבית, ובאמת לתת לך תיאור נכון. וכתוב לי שם גם איך אני עושה עם זה? גם כתוב לך איך את עושה את זה. בסדר, מסקוטה. אם לא תמצאי, תתקשרי אליי למשרד מחר, תקבלי הסבר. 100%, אני מודה לך. בשורות טובות. בשורות טובות. כל עם ישראל, אמן. תודה רבה, אביה אווה. טוב, יצחק, אנחנו סוגרים כאן את השעה הראשונה שלנו. תשמע, עלו פה כמה נושאים שצריך... כל כך מהר? אין מה לעשות, הזמן עושה את שלו. אולי אפשר לעצור את השעון. אם אתה יכול, אתה פה, זה שמבין בדברים האלה מבינינו. טוב, עלה פה הנושא של מזוזות. אנחנו בתחילת השעה הבאה נעסוק בדיוק בעניין הזה. יפה. יצחק מזרחי, אופיר מור יוסף, חן ביאר, כולנו כאן אחרי החדשות, תישארו. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. שעה שנייה של חוכמת הקבלה המעשית, כאן ברדיו כל רגע 91.5 וגם 96 FM. אגב, יש לנו גם אתר אינטרנט ואתם מוזמנים להיכנס ולהאזין לנו גם שם ואפילו לצפות. 96fm.co.il, גם בטלוויזיה, ערוץ 87 בהוט, 71 ב-yes, אתם נכנסים ובוחרים כל רגע מבין תחנות הרדיו השונות. יצחק, עוד מעט אנחנו נדון בסוגיה שעלתה כאן בסוף השעה הקודמת, אבל לפני זה נזכיר את מספרי הטלפון ברשותך. מספר הטלפון כאן באולפן קודם כל 0467672222, אם אתם רוצים לעלות לשידור, לשאול את יצחק שאלות בשידור חי באמצעות קו הטלפון שלכם, או אם אתם רוצים להתקשר ולקבוע פגישה אישית, ארוכה ומקיפה יותר, אפשר לעשות זאת כבר עכשיו ב-09-744-2044. 09-744-2044, גם באמצעות הפייסבוק, יצחק מזרחי, קבלה מעשית, גם שם אתה זמין. טוב, נגיד תודה לאופיר מור יוסף שבהפקה, לי קוראים חן ביאר, יצחק מזרחי, הקבליסט כאן איתנו, ודיברנו יצחק בסוף השעה הקודמת קצת על כל נושא המזוזות, והתפרצה אביה אווה לדלת פתוחה, כי אנחנו הבטחנו לעסוק בנושא הזה. נכון. אז קודם כל, קצת על כל, אתה יודע, המנהגים שהתפתחו להם סביב הדבר הזה, נישוק המזוזה, למשל. לדוגמה. כן. אוקיי. אז ראשית אני רוצה לציין שכשיש מזוזה פסולה, לא בהכרח צריכים להחליף אותה, אפשר לתקן. כמו שספר תורה, שאיזה אות שמה נעלמה, או התקלפה, או נמרחה, מתקנים, אותו דבר מזוזה. אין צורך ללכת ולהשקיע מאות שקלים ולקנות מזוזה חדשה, ושלא ישכנעו אתכם, הנה היא פסולה, ראיתם? יאללה מהר, משהו חדש. לא, אפשר לקחת את זה לסופר סתם, הוא יתקן את זה ללא עלות, כי לתקן אות ממש לא עולה כסף, גם אם זה אותיות, לא רק אות, ולהחזיר את המזוזה למקומה. היא בסדר גמור, היא כשרה למהדרין. אז זה סתם לידיעתכם. לא הכל טעות צריך לגנוז אותה. בדיוק, לא מיד גונזים, כי זה תעשייה כזאת שאלוהים ישמור, בוא נגיד ככה. יש פה גם הרבה ענייני כלכלה. יש הרבה עניינים כלכליים, בדיוק, הרבה, ואני יודע על כמה שמחליפים מזוזות מכאן ושמים כאן ולוקחים מכאן, וזה אותם מזוזות כל הזמן. טוב, עכשיו ניגש לנושא של נישוק המזוזה. למה אנחנו מנשקים את המזוזה? למה? ובכן, קביעת מזוזה בפתח הבית שומרת על הבית ומגנה עליו מפני רוחות ושדים וכל המזיקים לא עלינו שאמורים לבוא בפתח ביתנו כשהוא לא מוגן. המזוזה שומרת על הבית. עכשיו, אומרים שבעבר הרחוק רבי משה בן ישראל, ישראליש שמו היה, הוא גדול פוסקי אשכנז,
כנראה, זה עוד פעם אני אומר, אנחנו לוקחים את זה כנראה מתוך אגדה, או אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. ראשו היה מטה, ולא היה מרים את ראשו מעלה. לא יכל להרים את הראש, אולי הצוואר היה תפוס, אני לא יודע. כשהגיע לכל בית, היה ממשש עם ידו, אם יש מזוזה בכלל. כאן, קודם כל, הגיעה הנקודה הראשונה של נגיעה במזוזה. יש כאלה שנוגעים במזוזה, יש כאלה נוגעים, נכנסים בבית, מספיק שהוא רואה שיש מזוזה. כן. בהמשך הזמן, הוא היה כנראה בין הראשונים שהיה ממשש, כי הוא לא יכל להרים את ראשו כדי להביט. אז ראו האחרים שהוא נוהג לגעת במזוזה, אז העתיקו ממנו ונגעו, וככה זה דבר שכנראה הלך והתפשט עם השנים. לכן הנשיקה באה אחר כך, מאוחר יותר, כאשר התחילו גם לנשק את ספר התורה, כשהוציאו בבית הכנסת, כשמוציאים ספר תורה מהאחד, אז אנשים מנשקים, נוגעים עם הציצית ומנשקים. הנישוק בא בעצם להביע את האהבה אל הדבר. כשאנחנו מנשקים אישה, אנחנו אוהבים אותה. אותו דבר. אז זה בא להביע את אהבתנו אל הקדוש ברוך הוא. לא מעבר לזה. סליחה. כלומר, אין חובה לנשק את המזוזה. אין חובה לנשק. אנחנו בסך הכל צריכים את המזוזה על משקוף הדלת. מצד ימין. אין צורך לא לגעת ולא לנשק. זה מנהג שבא עם הזמן. כמו שאמרתי. זה מנהג בסדר. אנשים אוהבים להרגיש זה נכנסים ויוצאים את הטקסיות שבדבר. כן, הטקסיות, משהו ששומר, משהו שנותן לנו הרגשה טובה שהנה, יש מעלינו מישהו שמשגיח ושומר. זה הכל. עכשיו, המזוזה הראשית, בדלת הראשית של הבית, היא מזוזת חובה. פעם בעבר לא היה צורך לשים מזוזות בתוך החדרים, כי כתוב בשעריך, בשעריך אומר בשערים של הבית, בכניסה לבית. עם הזמן זה הפך להיות מנהג כזה, שם בחדרים, במטבח, במרפסת, כל מקום שיש משקוף, שמו מזוזה. למרות שהדבר החשוב ביותר זה בשער הבית. כל השאר אין לזה הרבה חשיבות. אני שמעתי כמה וכמה פעמים בעבר, אתה יודע, במקום שישנים או אוכלים, זה... לא, זה עניין של אמונה, לא. הרי איפה שישנים גם שמים תהילים מתחת למיטה. זה גם אמונה, זה אותו דבר, בדיוק. זה מאותו המקום מגיע. בדיוק. הקדוש ברוך הוא קודם כל נמצא בכל מקום, זה א', אנחנו לא צריכים לשים לו מזוזה שייכנס לחדר, וב', כמו שאמרתי, בשעריכם, זאת אומרת בשער הבית. המקור של המזוזה בעצם זה בעשרת המכות של מצרים, ששם סימנו את הדלת בדם, כדי שמלאך המוות יפסח על בכורות ישראל, על בכורי ישראל. אז זה היה הפעם הראשונה שבעצם סימנו את הדלת כדי למנוע מהרוע להיכנס אלינו, שזה מלאך המוות. וזה, כמו שאמרתי, התפתח עם השנים ועם הזמן, ואני מציע גם לקרוא פעם מה כתוב שם. בהחלט. כלומר, מה קורה במידה ואכן יש לנו מזוזה שהיא פסולה? מה ההשלכות של זה יכולות להיות? אני פעם אמרתי, כמו שאתה יודע, אני תלמיד ישיבה, ופעם אמרתי בישיבה למורי, זה ישיבה של תימנים, אמרתי לו, אם יש לי מזוזה פסולה, למה אני יעניש אותי הקדוש ברוך הוא? הוא צריך להעניש את זה שכתב אותה. אולי הוא לא כתב טוב, או כתב על קלף לא טוב, או לא יודע. טוב, אז קודם כל הטילו את האחריות עליי. אתה צריך. זה בביתך, זה בחזקתך, ואתה צריך לבדוק. אבל אין לי סמכות ולא יודע, יש הרבה אנשים שלא יודעים לבדוק. בוודאי. אז קודם כל ולפני הכל, זו הייתה דעתי אז, וטוב, לא חשוב מה עשו לי בגלל שאני שואל שאלות כאלה. האדם אמור לבדוק את מזוזת ביתו פעם בשנתיים עד 3 שנים. עכשיו, בעל הבית יכול לבדוק אותה לבד. לבד זה אומר להוציא אותה מתוך הבית מזוזה, לפתוח אותה מתוך הניילון, לפרוס אותה ולקרוא שהכל כתוב כמו שצריך. אין צורך בידע, רואים שזה כתוב, רואים איפה מחוק, רואים איפה חסרים אותיות, אם משהו נמחק או התקלף מיד רואים, אין צורך בידע. אם יש חשש שמשהו אולי לא בטוח אם זה טוב או לא טוב, אז לוקחים את זה לבדיקה למישהו שהוא בר סמכה בעניין. אבל אין צורך ממש להביא אנשים שיפתחו ויבדקו, אלא בעל הבית עצמו יכול לעשות את זה לבד,
ובמידה, כמו שאמרתי, שיש איזה עוד פסולה או משהו, כל סופר סתם יתקן את זה. אליי באים, אני מתקן בשמחה, ואני אומר, לא צריך לקנות חדש. אין צורך. וגם זה לא אמור לעלות כסף טוב. זה גם לא אמור לעלות, כן, תיקון זה לא, ממש לא. יפה, טוב, החכמנו בכל עניין המזוזות, פגישות אישיות 09-744-2044, מוזמנים להתקשר כבר עכשיו, וגם יצחק מזרחי קבלה מעשית בפייסבוק, חפשו, תקראו, תחכימו בעניינים שאנחנו משוחחים עליהם כאן. שלום ליעל. שלום וברכה. שלום יעל, ערב טוב. ערב טוב. אני בת 46. כן. זהו, ואלמנה כבר 5 שנים, ועכשיו הם לא הלך להזיווג. לא, פשוט מסתדר לי. אני שומע אותך בקושי. אלמנה 5 שנים? כן. אני אעזור לה, אלמנה 5 שנים, והיא רוצה לשאול האם למעשה לא נגמר כל הנושא של הזיווג. אם נגמר הנושא של הזיווג. אוקיי, יעל. יעל זה... יש לך שם נוסף, יעל? או רק יעל? יעל. אוקיי. יעל השם. לא, שאלתי אם יש שם נוסף. לא, אין. אין, אז בואי נבדוק את זה. אז הנה, שנייה יעל, אנחנו יצחק נפתח את שכתוב בו מיכאל סחרם תולן וכל אשר עומד בפיו מראה לשביר אותו ועוקר וכל אשר נעשתו שישה נחתנים של אותם בגוונים אלה כאחד. כל ימין אחד ולבן אל האדום ושש בוץ וכל אשר דרך רע בחוטים מתחברים. חוטים אשר התחברו, וזהו שכתוב ויצחק בתרשיש ואלה שנים כלולים שנים אלה האחרים כל אשר עזיזים אל הדבים של אותה תונה. חוץ לחפות על בין מיוחד וכל אשר צריכה האדם הזה לתת בהם אל הדרך וכל אשר אל הזהב בהם זה הסיבים שכולותיהם אליהם וכל אשר אל המשכן אותו כל אשר דלתך לחפות בהם וכל אשר נאמר דרך זוהי מחשבת אותם כל אשר דרך זה כדי בין לחותם בחורבתה. טהרה היא נקראת ויהיה כאחד. תראי, יעל, לפי מה שאני פותח כאן, אני לא רואה שמשהו חוסם אותך. את התחלת איזושהי זוגיות והפסיק או משהו? משהו כזה. כן, תראי, אני הייתי מציע לך לבדוק את הנושא של העין הרע, אם אין עליך קנאה. כי כמו שאני רואה כאן, אין לך חסימה שהיא ספציפית בנושא הזוגיות. אבל יש עליך קנאה. קנאה זה אומר נתנו בך עין, אז זה אומר שכנראה זה מה שיכול להפריע בנושא של הזוגיות, או בכלל, כי יש לך עוד תחומים שבהם יש לך קשיים? לא. רק הזוגיות שלך? רק הזוגיות. אז אני מציע את יודעת איך עושים בדיקה של עין הרע? לא. תסביר ככה בקצרה. שימי, כן, בקצרה. קחי קערה של מים, שימי אותה בחדר שינה ליד הרגליים של המיטה. אוקיי? בבוקר כשאת קמה, לפני שאת שוטפת פנים ולפני כל פעולה, קחי כף של שמן, תצקי אותה אל המים, ותסתכלי, אם שקעה טיפה, תרימי לי צלצול. אם לא, אז את נקייה מזה, וזה עניין של זמן בלבד. בסדר, יעל, תישארי על הקו, אופיר בהפקה ייתן לך את הפרטים איך ניתן ליצור קשר עם יצחק במידה ואת רוצה לשאול עוד שאלות או לקבל שוב את ההסבר על איך עושים את הבדיקה הזאת, בסדר? אוקיי. יופי, תודה רבה שהתקשרת, שיהיה כמובן בהצלחה, ונגיד לכם שוב את מספר הטלפון, אם גם אתם רוצים להתקשר בעניינים שונים, 09-744-2044, כבר עכשיו, אגב, אפשר לעשות את זה. יצחק, הפסקה קצרה של פרסומות, ומיד אחרי זה אנחנו לעוד שאלות מאזינים. אוקיי. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. קבלה מעשית, גם כאן אצלנו ברדיו כל רגע, טוב ששבתם. שלום להודיה חוליה. שלום. ערב טוב. מה שלומך? ערב טוב, בסדר. אנחנו מקשיבים לשאלה. אוקיי, השאלה שלי זה אם השנים הקרובים אני נכנסת בהיריון, כי לפני חצי שנה רק התחתנתי. לפני חצי שנה התחתנת? כן. מברוק, מזל טוב מה שנקרא. תודה. אוקיי. יש איזושהי בעיה? בדקתם? הכל בסדר? מבחינה רפואית אתה מתכוון? כן, מבחינה בריאותית, גופנית. כן, כן. הכל בסדר? האמת שיש לי בעיות של הבלוטת התריס. למי? לך? לי, כן, לי. אוקיי. אני לא יודע שיש לזה קשר להיריון, אבל
אוקיי, והבן זוג שלך שיהיה בריא, הכל בסדר אצלו? הכל בסדר, אני חושב שכן. אוקיי. טוב, אנחנו מסתכלים הודיה בספר הזוהר. אוקיי, מצפה בשעה שמוציא אורות לכל הצדדים האלה, וכיוון שנאמר אל הדרך הזאת וגנוז אותו בכל שם מעשה לך, אלא כדי חצבים ולא צדיקים. צדיקים אלה לעשות לך אלא באותו אור פירות לעולם הזה, ופירות שעתידיים לבוא לעולם. מפני שאברהם ושרה עשו אלא, ואברהם ושרה באותו פירות נפשות עשו מן הנפש, וכל אשר אלא דרך הנפש, וכל אשר בהם עשו נפשות בצד הקדושה. עשו נפשות, זה אומר הביאו ילדים לעולם. אז וכן גם נעשו נפש בסיטרא אחרא, שאלמלא אותה התעורר, אלא באברהם בסיטרא אחרא לא נמצאו גרים בעולם הזה, וכל אשר אלא שיטים בהם, וכל אשר מעשה לך בשרפים בדרך הזה. טוב, את יודעת מה זה סיטרא אחרא? לא. טוב, זה משהו שנעשה לכם בכוונה תחילה. אוקיי. או שאת באת עם זה לזוגיות, או שהבן זוג שלך בא לזוגיות עם זה. למישהו מכם היה מערכת זוגית ארוכה לפני שהתחתנתם? לי אני חושב. לך את חושב. כמה זמן? 3 שנים. 3 שנים. הבנתי. טוב, תשמעי, לפי מה שאני יכול להגיד לך, הפתיחה הזאת אומרת שנעשה לכם משהו בכוונה תחילה כדי לסגור את הנושא, נקרא לזה את הנושא של המזל. אבל אני ממליץ במקרה הזה לעשות פתיחה יותר עמוקה, כי יוצא סיטרא אחרא. אז תראי, בוא נעשה ככה. איפה את גרה? בבאר שבע. באר שבע. את מדברת מבאר שבע? איזה תענוג שהם מאזינים לנו בנגב, איזה כיף. מה את אומרת? מבאר שבע? לא מדיגה. ראית מה זה? לא מדיגה. אוקיי. מאיפה את, דרך אגב? במקור? מפרו. פרואן. טוב, תשמעי, אם יש לך אפשרות להגיע אליי, יש לי דבר שנקרא חגורת פוריות שהבאתי ממרוקו. כן, שמעתי עליו. יפה. אז זה גם עושה ניסים ונפלאות. תתאמי עם המזכירה שלי, או עם מנהלת המשרד, אחד משתיהם, ותגיעי, תעשי שימוש בחגורה, ואני חושב שלא תצטרכי כלום. אחר כך יכול מאוד להיות שבעזרת השם תתעברי צ'יק צ'ק, וזה לא עולה כסף כמובן. זה משהו שהבאתי ממרוקו לפני כמה שנים. זה משהו שהוא בין כמעט 200 שנה, והוא עושה פלאים, ולא לוקחים, לא גובים כסף עבור השימוש בזה. באים, יש תפילה מיוחדת שעושים, תתאמי עם המזכירה שלי או עם מנהלת המשרד, והיא תגיד לך מתי להגיע. אני אביא את זה מבית הכנסת, ואני מקווה מאוד שתתעברי. תודה. אז בואי הודיה, תמתיני על הקו, אופיר ככה ייתן לך את מספר הטלפון בשביל לתאם את העניין הזה, ואנחנו מאחלים לך כל טוב. תודה רבה שהתקשרת. תודה רבה, ביי. שלום שלום. נזכיר את המספר אגב לטובת המאזינים האחרים, 0974424044. אני בטוח שיש עוד כמה אנשים שזה נוגע להם ולא התקשרו, אז רשמו לפניכם 0974424044, מספר הטלפון שלך יצחק לקביעת פגישות אישיות וגם לכל שאלה אחרת שתרצו. שלום לאברהם. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב אברהם. ערב טוב לרב יצחק, מה נשמע? יצחק, מספיק. אני כבר אענה בשמך, ברשותך, הוא לא רב עם אף אחד. כן, חי בשלום. אתה רואה, אני כבר למדתי את התשובה. לא רב עם אף אחד. טוב. אברהם, והשאלה שלך. קודם כל קיבלתי את הפרטים עליך, אז אני רוצה להגיד לך שיש לך אופי של עצמאי, אני לא יודע אם אתה עצמאי או לא, אבל אתה בטח צריך להיות מנהל של משהו. אתה בר מזל שמשהו עוצר אותו, כי יש לך גם אינטואיציות מאוד חזקות. יש לך מה שנקרא, אתה יודע לקרוא אנשים מהר ובקלות, וההומור שלך דבר שעוזר לך להתגבר על הרבה בעיות. עכשיו דבר, מה הבעיה? ככה, הבעיה שלנו היא כזו, אנחנו בתהליך של קניית בית כבר הרבה שנים. ואיכשהו עוברים את כל התהליכים, תמיד ברגע האחרון משהו, אתה יודע... משהו עוצר אותך מלהגיע על קורת גג. משהו עוצר מלהגיע ליעד הסופי. הקורת גג זה נקרא. הקורת גג, כן. טוב. אני לא יודע למה זה קורה. בוא נפתח, נראה, אולי חלילה משהו עוצר, או אולי זה המזל, אתה יודע. למה שאמרת, כן, אני עצמאי, אני נהג מונית. אני רואה עליך הכל. בסדר. תודה.
מה לעשות? אחרי 38 שנים בתחום, אלוהים ישמור, אם אני לא יודע עם מי אני מדבר, אחרי שיש לי את ה... אוקיי, כל עם ישראל, אמן. בקיום בזכותו בעולם הזה וניזון מזונו באספקת כבר אשר אלא נותן בכל דרך. זוהי מצד היישוב, ומשום כך אף על פי שישראל עכשיו לחוץ בארץ זה וכל אשר קודם בזכותו אלא בארץ ומזונו באספקתו בכל אשר העולם ומאלה זה כתוב ברכתך ברכת אדוני בכל הדרך אשר תוכל לך וכל אשר אלא מסכן יגיעים מה שלחו דמו ועדו בדרך זוהי להם אשר מתעקן אותו בדרך הסכמים שלחו דמו הזה. יש לו להזכירך ולדאוג אלא קדושתך היא בקדושת העיני. תגיד לי אתה, יש לך איזה הוראת קבע או משהו? הוראת קבע? יש לי הרבה. לא, הוראת קבע למוסדות דת. לא. ואשתך לא עשתה? לא עשתה. אלא לדאוג לך בכל אשר דרך זוהי לך אלא מתחתים שלחו אותם מלחיר בך. אתה נותן צדקה? ככה אני שואל בינינו. כן, יש לי קופה במונית ואני, אתה יודע, אוסף אותה לרבי מאיר כל פעם ופעם בה אני הולך שם את זה שם. שתהיה בריא. לרבי מאיר? כן, אישית אתה נותן לו? לא, הבנתי, לא. הלוואי ויכולנו לתת לו אישית, הלוואי. אני לא יודע כל כך, הלוואי, בואו נחיה את ימינו. בימות המשיח אנחנו נוכל לתת לו אישית. אני אגיד לך משהו, אתה יודע, כתוב בתורה, ולא תדרשו במתים. לא תדרשו במתים זה מי ש... למה אומרים מנוחתו עדן? גמרנו. מילה תפקידו, זה הכל, גמרנו, לא צריכים לעשות חפלות מסביבו ולא בסטות ולא כל הדברים האלה. כי לזה התכוונתי שאמרתי שאתה נותן משהו למוסדות דת, כי אם אתה נותן את זה שם, אז זה עובר למוסדות דת מן הסתם. נכון. אתה רואה? אז הזוהר לא טועה. אלא בהיכלך זה נאמר וחרב היא מפני שאותו עצבות שהוא המתעצב על שולחנו בכל אשר שמחה משתה בכל אשר נותן אלא זה משיבו לכל ביתו כאילו בנה ביתו ובנה כל אלה חורבות הבית. זה בדף שנ"א בספר הזוהר, בספר ה'. אם תקרא זה אומר לך שאתה במו ידך, כן? כל פעם מחריב את מה שאתה בונה. אתה בונה, וזה נחרב לך. זה בדיוק מה שזה אומר. אם אתה רוצה אני אקרא לך עוד פעם. הוא המחשיב עליו כאילו בנה ביתו ובנה כל אלה חורבות. אתה מתחיל לבנות ובעצם מגיע לחורבה. יש לך קמעות, דברים כאלה אצלך? לא. אולי יש כל מיני, אתה יודע, פתקאות כאלה, ברכות אז בוא תוציא את כל הפתקאות האלה. אני אציע לך משהו. תוציא את הכל מחזקתך. בוא תרים לי צלצול בעזרת השם מחר, ואני אתן לך איזושהי עצה כדי להגיע לבית. אוקיי. בסדר? יש דברים שאני לא יכול לדבר עליהם ברדיו, כן, כי זה רק אני ואתה המפיק מקשיבים, אז שהמפיק לא ישמע, אז בסדר? רק הוא שומע, נכון? בדיוק, אני, אתה והוא. אז שתהיה לי בריא. דרך אגב, שמעתי שהרבים בארצות הברית מקשיבים. כן, אז אני רוצה להגיד... היה לנו שיחה לא מזמן. כן, אז אני רוצה להגיד שבאוגוסט, תחילת אוגוסט, אני בארצות הברית. אז מחר אני חייב להשיג אותך. אז בעזרת השם. אוקיי. אברהם, בוא תישאר על הקו ותקבל את הפרטים, בסדר? תודה רבה. צורות טובות, איש יקר. אמן, כן רצון. תודה רבה, אברהם. 0467672222 זה מספר הטלפון כאן באולפן, והמספר שלך יצחק 09744 2044, אם פעם תרצה להתקשר לעצמך, אז זה המספר. תודה. טוב, עניין נוסף שאנחנו ככה נדסקס בו לפני שנצא לפרסומות, וזה בעקבות שאלה מאוד מעניינת שהגיעה אלינו. כן. אמנם המאזין לא רצה לעלות לשידור, אבל אתה יודע, הוא שאל שאלה כל כך יפה שאני הייתי מוכרח לשאול אותה בעצמי. לנסות להכשיל אותי. לנסות, אתה יודע מה, אוקיי, אתה מנסח את זה, ככה זה בסדר. הוא מדבר על ענייני ההלכה ביהדות, בעקבות הדברים שאתה כאן אומר, והוא רוצה לשאול אותך, מהי ההלכה שאתה הכי מתחבר אליה באופן אישי ביהדות? אני אסביר משהו. הלכה זה מהמילה ללכת, להתקדם קדימה. פוסקי הלכה גדולים היו לנו לאורך כל ההיסטוריה ביהדות. הרבנים הגדולים והפוסקים הגדולים תמיד ידעו לראות את המצב הכללי שבו אנחנו חיים, ולפסוק כדי להקל עלינו.
פסק הלכה הוא בא להקל על האנשים. אתה יודע, אפשר להוציא פסק הלכה שמותר לעשות שימוש בפלאפונים, אפשר להקל על האנשים. זה נקרא להלכה, לא להחמיר חלילה. אנשים מחמירים, ואתה יודע, היום פוסקי הלכה הם מעטים מאוד, והם פוחדים ממה יגידו. אז רבים באמת, פסקי ההלכה שלהם הם מאוד או אינטרסנטיים, לא עלינו, או שהם פסקי ההלכה כאלה, הייתי קורא להם אפילו מחמירים, במקום להקל, הם מחמירים. לא, האמת זה מעניין, כי אני, אתה יודע, בתודעה שלי לפחות, אדם חילוני צריך להגיד, פסקי ההלכה ברובם הם לא דווקא באים על מנת להקל, אלא באמת, זאת אומרת, מבערים ושמים מגבלות. הנה, זה מה שזה לא נכון. כי פסק ההלכה אמור להקל עלינו, לא להקשות. היום פעם, תראה, כתוב ולא תבעירו אש במושבותיכם. זאת אומרת, אסור להדליק אש. מתוך זה הוציאו כל כך הרבה פסקי הלכה, עד כדי כך שאסור לגעת במשהו שהוא נדלק. למרות שאפילו אין בו לא חימום, יש היום מנורת לדים לדוגמה. אז אתה מדליק את זה, זה לא חימום. אין כאן, אם תגיד לי מנורת להט, אוקיי, אז היא מתלהטת, אתה מייצר חום וכולי. אבל ישנם דברים שפסקי ההלכה אמורים להקל עלינו, כי זה לא, שום חטא אין בזה. שום חטא. אתה מדליק משהו שזה לא עושה חום ולא שום דבר אחר, אז אין סיבה שלא. פסק ההלכה לדעתי, וזה אני חייב לציין, החשוב ביותר בהיסטוריה היהודית והאמיץ ביותר בא בעצם כאשר קבעו שמין הילוד, זאת אומרת הדת של הילוד יהיה על פי האמא ולא על פי האבא. פעם זה היה על פי האבא. ולמה על פי האמא? מאחר שבתקופת ימי הביניים, בזמן המאורעות והפרעות, בתקופת הקוזקים היו נאנסות המון נשים יהודיות, ורבות מהן נכנסו להיריון. וכדי לא, מה שנקרא, זה כמעט היה מבטל את היהדות. ממש, עד כדי כך. כי אם היינו נשארים על פי האבא, אלפי תינוקות היו נולדים שלא ידעו מי האבא, או ילדים של אונס. ואז הם לא יהודים, לא נחשבו כיהודים. בא פסק ההלכה הזה הגורף ואמר, המין, הילוד, סליחה, לא המין, אלא הדת של הילוד, יהיה על פי האמא, וכך הכניס את כולם לתוך היהדות. לא משנה איך הוא נראה ומה יצא. הוא נולד לאמא יהודיה, ולכן הוא יהודי. זה משהו שסגר בעצם את כל הקצוות של ההתבוללות אז בזמנו, שאמרו זה כן יהודי, זה לא יהודי וכו' וכו'. לכן ישנם יהודים יוצאי אירופה שנראים כאלה גדולים וממש קוזקים, כן? עם שפמים, ואני ראיתי תמונות של יהודים שאתה רואה את זה ואתה אומר, שמה בוא, זה ממש לא נראה. אבל הוא נולד לאם יהודייה, אז הוא יהודי, וזה לא משנה מה קרה. לא, זהו, ויש איזה ככה פסוק קטן שאומר גם, המין של הדת של הילוד זה על פי האמא ולא על פי האבא, כי לפעמים גם לא יודעים מי האבא. אז מה שבטוח, בטוח. אגב, יודעים מי ככה נתן את הפסק הלכה? לא, אני חושב שזה כתוב באיזשהו מקום, אבל אני חושב שזה קבוצה גדולה של רבנים שהתייחדו יחד, כי זה היה פסק הלכה מאוד משמעותי ליהדות. אגב, היום אתה רואה רב שככה יש לו את האומץ לתת פסק הלכה אתה יודע, לא, עם שער רוח כזה? לא, זה כזה דבר גורף לא, כי היום אנחנו מחולקים אשכנזים וספרדים וכל מיני, אתה יודע, בליטאים וכל אחד מושך לכיוון שלו, ואם אתה מוציא פסק הלכה, אז השני לא מקבל את זה, וזה לא כמו שהיה פעם. פעם היהדות הייתה יותר מקובצת, יותר מה שנקרא דוגלת באמת בכולם יחד. היום כל אחד סוחב לכיוון שלו, כל אחד פוסק, לצערי יש כאלה שפוסקים הלכה לטובתם האישי, לתועלתם האישית, ממש. יש פוסקי הלכה שאני, אלוהים ישמור, פוסקים פשוט לפרנסתם. פסק הלכה, ופסק הלכה מחייב את כל העם היהודי. זה לא משהו שהוא והשכונה שלו, לא עניין של מה בכך. ממש לא. פסק הלכה זה משהו מאוד מאוד חשוב. ולצערי הרב, זה כבר לא מה שהיה פעם. אוקיי, מעניין. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. לפני זה נזכיר את מספרי הטלפון, 0467672222, מספר הטלפון כאן באולפן.
ואתה יודע מה, אפילו ככה נפנה במיוחד לאנשים שרוצים לפתור חלומות, כי חלום עוד לא היה לנו היום, אז אנחנו רוצים חלום. אז אם יש לכם חלום שאתם רוצים שיצחק יפתור לכם כאן בשידור, אז אתם ככה תקבלו עדיפות, 0467672222, וגם מספר הטלפון שלך, 09744244 לקביעת פגישות אישיות, כבר עכשיו אפשר להתקשר, וגם לגלוש לעמוד הפייסבוק, יצחק מזרחי קבלה מעשית. פרסומות וחוזרים. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים. אתם עלינו חוכמת הקבלה המעשית ברדיו כל רגע, מאזינה שנמצאת כרגע על קו הטלפון. שלום לליטל. שלום. שלום ליטל, ערב טוב. ערב טוב. כן. שאלתך. שאלתי היא לגבי זוגיות ולגבי לימודים. טוב, בואי נתחיל עם הזוגיות ואנחנו נראה מה יגיד השעון. את רוצה ללמוד או שאת לומדת משהו? אני כבר לומדת. נו, אז מה השאלה? זהו, אני פשוט, יש לי בעיה בלימודים כאילו. הבנתי. אז לדעת איך זה הולך הלאה. בואי נראה. בואי נתחיל קודם כל בנושא של הזוגיות. אין לך זוגיות כרגע? כרגע אין. כמה זמן כבר? 3 שנים בערך. 3 שנים אין לך זוגיות? אין. שתהי בריאה, אוקיי. ועל כן בהיפוך בגבנים ונאכל לך בדין לרחמים ורחמים אלה לדין, והכל אלה פוסק אותו וכל אשר מעשה לך ישראל וכל אשר לך נתנים לכל עשה אלא דרך זו היא להם וכל אשר מעשה וחיים תוארים לכל אשר כדי חזקים שלכותם ביופר כל אשר נותן להסיד השולחנך איתי מהם לבהם וכל אשר עשה להן בדרך חזקים שלכות אכלת ושנאת ברכת ונתתן ובן חזקים שלכותם ולעשה קדוש ברוך הוא רצה בהם וקרב אותם אצלו וכל אליהם וכל אשר תן אותם מזונות וסומיה אלמלא ישראל אלא בהם וכל אשר מזונותיהם אשר עומדים אלה ותתים שלכותם. הייתה לך בעבר במקרה זוגיות לא כשרה? את יודעת למה הכוונה לא כשרה? מה זה? מישהו תפוס? לא. מישהו שהיה לו בת זוג או משהו כזה? לא. לא היה לך דבר כזה? לא. אוקיי. כל העמים נותן אותו באמצענו וכל שעשו הדרך צוקתם שלכל המעין הדרך זמן נוגדים מהם נותן מהם וזה חזקים ובשת מה תעשה בדו מהעבודה זרה מהם מהדרך הזה. את הלכת למישהו פעם שיפתח לך, שיבדוק, שנתן לך משהו? מה זאת אומרת? היית אצל איזה מישהו, קורא בקלפים, קפה, פותח? משהו כזה, כן. אוקיי, מה קיבלת ממנו? סתם מידע, כאילו, סתם שאלתי שאלות, וכאילו זה ענה לי. הבנתי, כי אני אגיד לך משהו, את נתת תמונה למישהו פעם? תמונה לא. תמונה, פרטים שיעשו בשבילך איזה משהו? תראי, כאן נעשתה עבודה, מה את אומרת? פרטים, כאילו נתתי את השם שלי ותאריך לידה. הבנתי, כי נעשתה כאן עבודה זרה. אוקיי. דבר שנקרא עמים עובדי עבודה זרה. נעשה משהו שהוא לא קשר למהדרין, הייתי קורא לזה. והיית מאוהבת במישהו פעם וניסית להחזיר אותו? לא להחזיר, אבל כאילו רציתי כאילו לדעת מה הולך הלאה. כי כנראה ניסו להחזיר, לא יודע, אם פנית למישהו שיחזיר או משהו כזה, נעשתה כאן עבודה זרה. זאת אומרת, עמים עובדי עבודה זרה, זאת אומרת, נעשתה איזה פעולה שבעצם אחרי אותו אחד שאהבת, היה לך עוד מישהו? לא. זהו, אז שמה זה נסגר לך. מאז אני סגורה. זהו, שמה זה נסגר לך. נעשתה, כנראה שפנית למישהו שרצה להיות נחמד ולעשות איזושהי פעולה כדי להחזיר אתכם, ובעצם הוא סגר אותך. את נמצאת בסגירה, ומאז, אני אגיד לך משהו, כשבן אדם חסום, אז זה לא רק הלימודים שלך, הרבה דברים מתחילים ומפסיקים. ואני יכול להגיד לך גם שאת עייפה בלי סיבה. כי את, זה שואב ממך את האנרגיות. הפעולה הזאת היא פעולה שפשוט מורידה אותך. מה שנקרא, את מכירה את הביטוי, עצרו את העולם אני רוצה לרדת? משהו כזה. וזה לא סתם, אני לא יודע למי פנית, אין לי מושג אפילו, אבל אני הייתי מציע לך להגיע לפתיחה מלאה, באמת. כלומר צריך לעשות איזשהו הליך של הסרת כישוף או משהו כזה? זה הליך של הסרת חסימה בצורה מאוד רצינית, כי אני הייתי שמח להגיד לך איך לעשות את זה פה בקלות, אבל לצערי, כאן נעשתה פעולה שאני חייב לעשות פתיחה מלאה, כדי לראות בדיוק איך זה נעשה, ועל פי זה לפתוח לך את הדלת גם לזוגיות וגם בחזרה ללימודים, ולהחזיר לך את השמחת חיים הגדולה שהייתה לך.
ואני מתכוון שמחת חיים גדולה שהייתה לך. ליטל, תישארי על הקו, אני מחזיר אותך לאופיר בהפקה, הוא ייתן לך את מספר הטלפון, במידה ותרצי לשמוע עוד פרטים על הדבר הזה שיצחק מציע, בסדר? תודה שפנית אלינו. יצחק, לפני שניפרד, כהרגלנו, טיפ למאזינים, דבר שכל אחד יכול לעשות ככה בחיים הפרטיים שלו, כמובן מעולם הקבלה. לאן אתה לוקח אותנו היום? היום אני לוקח לכיוון התפוח והזוגיות. זה כבר מעניין, תפוח וזוגיות זה כבר במיתולוגיה זה הולך. אתה יודע, אתה שואל כל אחד מה נתן הנחש לחווה בגן העדן. הוא אומר לך תפוח. בדיוק, אבל זה לא תפוח. למרות שזה לא נכון. בדיוק, זה לא תפוח. נתן פרי עץ הדעת. אבל מה? אף אחד לא יודע מה הפרי הזה. כולם ניסו לנחש, אבל אף אחד לא יודע. מה שכן, אבל יחסנו לתפוח כל מיני סגולות מיוחדות, ובאמת יש לו. אני אסביר משהו. כשאנחנו מרגישים שמשהו מתערער בזוגיות שלנו, כדי לדעת אם הכל בסדר, ואם באמת לא מתערערים דברים, ואנחנו לא, מה שנקרא, מאבדים אהבה, וזה רק תקופה או עייפות וכולי, אנחנו לוקחים תפוח, מסתירים אותו בחדר השינה, ולמחרת חותכים אותו במחציתו. חצי יוכל זה שעשה את הפעולה, יכול להיות הגבר או האישה, זה לא משנה, וחצי ייתן לבת הזוג או בן הזוג. אם בן הזוג, ולא לדחוף אותו לאכול את זה, לתת לו. אם אכל את כל התפוח, הרי אין שום, את כל החצי תפוח, סליחה, הרי אין שום בעיה והכל בסדר, וזה אולי משהו זמני שמרגישים שלא בסדר. אם אכל מחציתו של התפוח, מחציתו של, או רבע תפוח, כי הוא מקבל רק חצי, או היא, זאת אומרת שיש דברים שמפריעים לזוגיות הזאת, שיכולים להיות דברים חיצוניים, או יכולים אפילו להיות סתם בעיות כלכליות או דברים כאלה. אם לא אכל ממנו בכלל, יש מקום לבדוק, כי יכול מאוד להיות שהזוגיות בכיוון של התערערות. אבל, עוד פעם אני אומר, זה בא מתוך הקבלה, יש אשר מייחסים את זה לאמונות תפלות, יש אשר מייחסים לזה כבוד רב. אז כל אחד ינהג על פי איך שהוא מרגיש. הבנתי. יפה, רשמנו לפנינו, זה הטיפ שלנו. להשבוע הגיע זמננו לחתום, יצחק מזרחי, אני רוצה מאוד להודות לך כמדי שבוע, וצריך להגיד, הזכרת את הנסיעה לארצות הברית, יש לנו עוד זמן, בשבוע הבא, יום שני, שעה 9. לא, יש לנו עוד הרבה, אז אנחנו עדיין כאן, לא צריך... עד אוגוסט אני... בדיוק. אז יום שני ב9 בערב, אנחנו נהיה כאן שוב, אתם הרבה יותר ממוזמנים.